Hören Sie mir den Weg zur Universität zeigen. Mit 17. Gehen Sie geradeaus. Ja, mit 17 träumt man auch vom großen Glück und Liebe auf den ersten Blick. Mit 17. Mit 17. Ja, mit 17 kann man so romantisch sein und schwärmen nachts im Mondenschein. Mit 17. Ja, mit 17. למה אתה מקנה? זה הולך ככה. כל אחד אומר לעצמו שני משפטים. אחד אמת ואחד שקר. אבל בניגוד למשחק המקורי, כאן המשפטים צריכים לבוא מהתחום האינטימי. אוהב אותך יותר ממה שאת חושבת. אוהב אותך יותר ממה שאת חווה. אוהב אותך יותר ממה שאת חושבת. אוהב אותך. נסה להחזיר לי. בטח שאני אהבה. אוכל לי קצת מעוררת עכשיו. בגלל זה חשבתי שיכול להיות יותר נכון לדבר איתך קודם. אתם תוכלו לגור בדירה שנתתי לה. ולמלא את הבית בתורה, ילדים ושמחה. אני אדאג שהרב שלך ידע איזה פרי באושים צמח לו מתחת לאף. היית אשתי והיא תדע את מקומה. אתה לא תיגע בה! עוז אצלך? היא פה? כן, היא הגיעה לכאן מיד אחרי הופעה, דיברנו עוד מאוחר, היא נרדמה. יש משהו רציני שמתעניין בחנות שלי. יש לי איתו פגישה מחר. האבק הזה הורג אותי. הבית הזה לא בוכים. אני לא רוצה להיות כאן. אתה משקולת מעל הראש שלו ופשוט תזרום אותה.